שערוריה בכותל המערבי. ב-29/1/2014 תתכנס ועדת ערר של המועצה הארצית לתכנון ובנייה כדי לאשר לכאורה את בניין בית הליבה, כפי שאישרה בעבר את פרויקט הולילנד השערורייתי. רקע היסטורי: ב-1967 הרס טדי קולק, ראש עיריית ירושלים, את שכונת המוגרבים שמול הכותל המערבי כדי לייצר רחבת התכנסות נוחה ורחבת ידיים עבור השבעות חיילים, עצרות עם ותפילות המוניות. השערוריה: החלטה תמוהה לבנות במערב הרחבה בניין מפלצתי אדיר ממדים, בית הליבה, הנוגס מרחבת הכותל עשרות אחוזים. רוב חברי הוועדה המחוזית התעלמו מהזרות גורמי ביטחון בכירים כמפכ"ל לשעבר ואחרים, שכתבו כי הקטנת שטח הרחבה עלולה לגרום לאסון המוני של רמיסה באירועים המוניים. סכנת מוות בכותל המערבי. הקטנת שטח רחבת הכותל. מספר המבקרים בכותל המערבי במגמת עלייה של כ-500%. ניר ברקת. מבנה מנהלה המכונה בית הליבה אמור להשתרע על כרבע משטח רחבת הכותל. אש התורה, בית הליבה, בית שטראוס. ברכת כהנים, 70,000 איש. מעמד הסליחות האחרונות, 100,000 איש. מומחי ביטחון ובטיחות קבעו חד משמעית כי הקטנת שטח הרחבה הינה מתכון לאסון המוני. מבנה בית הליבה גוזל כרבע משטחה של רחבת הכותל. אזור שער האשפות, כאוס ביטחוני חמור, 0 דרכי מילוט. מי יישא באחריות למחדל? הרשלנות הפושעת בכותל המערבי. למרות שמהנדס בטיחות קבע כי שטח רחבת הכותל מכיל עד 35,000 איש, דוחסים לרחבת הכותל באירועים המוניים 100,000 איש ומעלה. במקום להגדיל את רחבת הכותל המערבי בהתאם לכך, בונים ברחבה הקטנה שני בניינים, בית שטראוס בבנייה ובית הליבה בשלבי התכנון הסופיים. בניינים אלו מצמצמים את שטח הרחבה בעשרות אחוזים, מתכון לאסון המוני. עמוד ענן, אזעקת אמת בכותל, מאות אנשים רצים. לאן ירוצו 100,000 איש? מי יישא באחריות למחדל? 96 איש נמחצו למוות באנגליה באסון רמיסה באצטדיון שפילד. כדי למנוע האסון בכותל צריכים לבטל את בית הליבה.